למי שסובל מבפרונדנטוס או דלקת חניכיים. תכף נראה לכם מה עושים. זה עץ טרובלים צעירים מעץ אורן. אבל בבקשה להודות לאמא טבע, קופיקו. אני לא קופיקו. קיצר, איזה כיף להעביר מצלמה מפה לשם. זה לפעמים מר, לפעמים מתוק. ולהחדיר את זה טוב טוב לחניקיים. הבנתם? ככה. רוצה? אמרתי לך, בהתחלה זה מתוק? זה נראה כמו קוקורוזה. תסתכלי. זה פרקטלנה. קודם כל זה טעים, ואז זה טיפה מר. אבל זה טעים. שום דלקות לא יהיה לך. בפה. זה טעים. זה יותר טבלה. בוגרינים. מברשת שיניים. משחת שיניים. לא לבלוע מהר, ממש לעבוד. קודם חרוש הקמרה. בואי, נראה.